שלום לכולם. שלום. מה שלומכם? בסדר. איזה כיף לפגוש אתכם. אתם יודעים שהיום יש בפארק המרכזי במעלה אדומים ארוחה משפחתית. כן. שמעתם על זה? מישהו כאן הולך לשם? את מתכננת ללכת? אולי. סיפרו לנו את זה בבית ספר. שמה סיפרו לכם? שעומד להיות בפארק הפיל. ארוחה משפחתית? אתם גם אתם שמעתם על זה? לא. אנחנו בכלל הולכים לרעות. אתם הולכים לירושלים לרעות? גם שווה. Okay. ארוחה משפחתית, היום יושבו המון המון משפחות והם ישבו לאכול ביחד. ארוחת ערב. ארוחת ערב. אתם בבית שלכם יושבים מדי פעם לאכול ארוחת ערב ביחד כל המשפחה? כן. זיו. כן? כן. כל ערב, זיו? לא כל ערב. מתי תמיד תמיד אתם יושבים? אין תמיד תמיד, לפעמים. יום, ואצלכם? גם לפעמים. לכם יוצא לשבת, יונתן? כן. כן? שי. לפעמים. מה אתה הכי אוהב לאכול בארוחת ערב? צנקיות, קבב וזהו, בסלט. נשמע לי טעים. יש משהו שאתה מעדיף לארוחת ערב? פשטדת קרובית. וואה, מה את? פלאפל. ארוחת ערב פלאפל זה רעיון מצוין. רעיון מעולה. מה, אמא מכינה את הפלאפל או שאתם הולכים לקנות? הולכים לקנות. רעיון הכי טוב, בעיניי לפחות. מה את הכי אוהבת? שוקו עם ביסקוויטים. שוקו עם ביסקוויטים. תשמעו, יש כאן מגוון רחב מאוד של ארוחות ערב. מה הדברים שאתם משוחחים בארוחה סביב השולחן? נתן, אתה זוכר על מה אתם מדברים? איזה שיחות סביב שולחן? מדי פעם על משהו אחר. לכם יש שיחות מיוחדות סביב שולחן? תודה. מה, אתם יושבים ככה בשקט ואוכלים? כן? לא, אומרים שזה טעים למי שהכין. אתם מדברים על האוכל, אומרים שזה טעים למי שהכין את השוקו והביסקוויט. כן. את אובלת את הביסקוויט בשוקו? גם אני אוהבת. אבל צריך להוציא את זה בזמן, לפני שזה ייפול. נכון? אז לוקחת כפית. כמה אחים אתם, ישי? אתה לא זוכר כמה אחים אתם? אתה זוכר, יונתן, כמה אחים אתה? כמה אחים לי יש? כמה אחים יש לך בבית? שתיים. ואתם יושבים ביחד כולכם או שיוצא לכם? חמש. חמש אחים. חמישה אחים. חמישה אחים כולל אותך? כן. הבנתי, כולם יושבים סביב השולחן ביחד? כן. כבר בטח שולחן ענק. כן, שולחן ענק, עם כיף. משפחה גדולה. אתם עוד שניים ויוצא לכם לאכול כולם ביחד? כן. כמה אחים אתם? כולל אני שלוש. יפה. ואתם יושבים כל המשפחה ביחד סביב השולחן? אח שלי הקטן לא, כי הוא עדיין לא אוכל. בן כמה הוא? יש לך אח תינוק? חצי שנה. הוא ממש קטן. אז הוא בוודאי שלא אוכל, הוא אוכל בקבוק חלב, נכון? נכון. זה נחמד, זה באמת כיף. ואצלך? שתי אחים. אח שלי קטן תלוי אם הוא אוהב את המאכלים או לא. הוא בורר. בן כמה הוא? חמש. בכלל, אם אנחנו דיברנו על ארוחה, אבל יש עוד דברים שאנחנו עושים עם משפחה. מה הדבר שאת הכי אוהבת לעשות עם המשפחה הזו? לטייל. לטייל? איפה את מטיילת איתם? כל מיני מקומות בארץ ישראל. נהדר. אתם אוהבים לטייל בטבע או לטייל... בטבע. מקסים, איזה כיף. איזה דברים אתם עושים ביחד שאת אוהבת לעשות עם המשפחה? הכי כיף לי לעשות עם כל המשפחה מסלולי מים. וואו, מה, למעיינות? כן. איזה כיף. יש איזה מעיין שאת זוכרת, שאת רוצה להמליץ לנו, או שאת לא זוכרת איך קוראים לו? לא זוכרת. אם תזכי, נשמח לשמוע. יונתן, יש איזה דבר מסוים שאתה אוהב לעשות עם כל המשפחה? לטוס. אתה צודק. אוקיי, ואתה? ללכת לאילת. אתה הולך עד אילת? ישי, וואו. אתה מתכוון לנסוע לאילת, נכון? כן. אתה צודק. אי אפשר ללכת עד לאילת. אפשר, רק שזה קצת קשה. זה קצת רחוק. צריכים להביא אוהל. בדרכים לעצור. אבל אתה אוהב לנסוע עם אבא ואמא לאילת? כן. אז מה אתם עושים באילת? נהנים. נהנים, ברור שנהנים. קצת ים, קצת בריכה, מטיילים. כן? כן. גם אנחנו הרבה באוהלים. כן, אתם ישנים באוהלים? כן. איזה יופי, ליד הכנרת או בכלל בטבע?
מוות גם באילת ובעוד מלא מקומות. גם אנחנו ישנו על הכנרת. איזה כיף. זה כיף לישון בעוד. אתם מתעוררים עם השמש בשעה מוקדמת? כן, ביואי, ישר כובשים לכנרת. אני מתעוררת ראשונה. אתם מתעוררת ראשונה? כן. כי מה הראשון דבר ראשון בגלל השמש? נראה לי שכן. אבל זה מהשמן, כי אין לך מעברר וחם. נכון. אבל קופצים לכנרת ומתרעננים. לא, אבל באמצע הלילה. לא, באמצע הלילה זה בעיה. אבל בלילה קר. לא חם. בכנרת. באילת במיוחד חם. זה נכון. אני מודה לכם מאוד שהיינו ביחד ודיברנו על אוכל. אנחנו ניפגש שוב ואנחנו נדבר על דברים נוספים. בואו נאמר שלום לצופים. יאללה. ביי.